שלום לכם, אנחנו במשוואות פשוטות, שאלות מילוליות, בואו נראה מה אנחנו יכולים להסביר ולדעת פה. אז נכפול מספר נתון ב-2, אם יש לנו x, זה המספר הנתון, כפול 2, ונוסיף לו 3, ועוד 3, נחלק את מה שקיבלנו ב-3, ונקבל 11. ראיתם איך אני עושה את זה? נכפול מספר מתאים ב-2, שוב פעם, x הוא מספר נתון, נכפול אותו ב-2, נוסיף לו 3, נחלק את מה שקיבלנו ב-3, ונקבל 11. זה ברור עכשיו? אז בואו נראה איך אנחנו פותרים את התרגיל הזה, את הבעיה המילולית הזאת. בואו נראה. אם הכל מחולק ב-3, אני אכפיל את הכל ב-3 בשביל להיפטר מה-3 הזה. כי אם אני אכפיל 3 כפול x כפול 2 זה 2x, 2 כפול x, ועוד 3 חלקי 3. אתם רואים ש-3 חלקי 3 זה 1, וזה שווה, לא לשכוח, 11 כפול 3. הכפלתי 3 באגף שמאל, אני אכפיל 3 באגף ימין. לא לשכוח, אגף שמאל מכפילים, אגף ימין מכפילים. אז אמרנו ש-3 חלקי 3 זה 1, מה שנשאר לנו פה זה 2x, 2 כפול x ו-2x זה אותו דבר. אני אכתוב לכם את זה פה, 2 כפול x שווה ל-2x. זה אותו דבר, זה כמו לכתוב x ועוד x. אז 2x ועוד 3 שווה 11 כפול 3 זה 33. עכשיו אני לא רוצה את ה-3 הזה פה, מה אני אעשה? אני אפחית 3 משני אגפי המשוואה. ה-2x ועוד 3 פחות 3. אני יודעת ש-3, שני מספרים נגדיים הם שווים ל-0, וזה שווה ל-33 פחות 3. שימו לב, גם מצד ימין של המשוואה הפחתתי 3 וגם מצד שמאל. 2x ועוד 0 זה 2x, וזה שווה 33 פחות 3 זה 30. ועכשיו, מה יש לי? 2x שווה ל-30. אני לא רוצה את השניים הזה פה, אז אני אחלק את שני אגפי המשוואה ב-2. 2x חלקי 2 שווה ל-30 חלקי 2. 2 חלקי 2 זה 1. אז x שווה 30 חלקי 2 זה 15, x שווה ל-15. אז מהו המספר? המספר הנתון הוא 15. אתם רואים? 15. זאת התשובה. אנחנו יכולים לבדוק את זה גם. בואו נבדוק. נכפול מספר נתון ב-2, אז המספר הוא 15 כפול 2, נוסיף לו 3 ועוד 3, נחלק את התוצאה ב-3 ונקבל 11. בואו נראה אם זה נכון. 15 כפול 2 זה 30 פה. 30 ועוד 3 חלקי 3, כמה זה? 30 ועוד 3 זה 33 חלקי 3, זה שווה ל-11. אתם רואים? זאת הבדיקה. ונמשיך הלאה. שאלה הבאה. מחיר קילוגרם תפוזים עולה ב-3 שקלים יותר ממחיר של קילוגרם תפוחים. 2 קילוגרם תפוזים ו-5 קילוגרם תפוחים עולים יחד, שימו לב, יחד 76 שקלים. אז בואו נראה, בואו נכתוב תפוחים שווה ל-x שח. אנחנו לא יודעים כמה זה עולה, אבל אנחנו יודעים שהתפוזים עולה ב-3 שקלים יותר, אז זה יהיה x ועוד 3 שח, נכון? ואז אומרים לנו ש-2 קילו מהתפוזים מ-x ועוד 3 ועוד 5 קילו מהתפוחים עולים יחד 76 שקלים. אתם רואים איך עשינו? 2 קילו. השניים האלה זה פה, זה השניים האלה. 2 קילו תפוזים. בואו ניקח צבע אחר, זה יהיה יותר ברור. 2 קילו תפוזים זה אלה, זה השני קילו האלה.
עכשיו, ניקח צבע אחר, איזה צבע? לא. קח צבע כזה. 5 קילו תפוחים זה אלה. כן? והם עולים יחד 76 שקלים. אז בואו נראה איך אנחנו פותרים את זה. נחזור לצבע הירוק שלנו. 2 כפול x ו-2 כפול 3. השני x ועוד 2 כפול 3 זה 6, ועוד 5x שווה ל-76. אני יכולה לכנס פה את האיברים הדומים. 2x ועוד 5x זה 7x, ועוד 6 שווה ל-76. אני רוצה להיפטר מה-6 הזה, אז אני יפחית 6 משני אגפי המשוואה. 7x ועוד 6 פחות 6 שווה ל-76 פחות 6. שימו לב, ה-6 משני אגפי המשוואה, פה פחות 6 ופה פחות 6. לא לשכוח, משני אגפים. אז פלוס 6 ועוד פחות 6 זה 0. פה כתוב לי 7x שווה 76 פחות 6 זה 70. 7x שווה ל-70. עכשיו אני אחלק את שני אגפי המשוואה ב-7. אז 7x חלקי 7, 70 חלקי 7. 7x חלקי 7 זה x. 70 חלקי 7 זה 10. אז מה המחיר קילוגרם תפוזים? 10, אמרו לנו שזה התפוחים. אז בואו נכתוב. זה שווה ל-10 שקלים. והתפוזים זה 10, אני מציבה את x בתור 10 ועוד 3, זה שווה ל-13 ש"ח. אז מה התשובה? מחיר קילוגרם תפוזים הוא 13 ש"ח. ולשאלה הבאה. בואו ניקח את הצבע שלנו. כן. נחליף אותו לירוק. גילה של מאי הוא 2/3 מגיל אחיה. אז פה אנחנו יכולים לכתוב את גיל האח, גיל האח שווה ל-x. אז גילה של מאי 2/3 מ-x. בעוד 4 שנים, נוסיף ל-4, תהיה מאי בת 20. הנה המשוואה שלנו. אז בשביל לפתור את המשוואה, אני אפחית משני אגפים 4. 2/3 x ועוד 4 פחות 4 שווה ל-20 פחות 4. שימו לב, 4 מינוס 4 בשני האגפים. 4 פחות 4 זה 0, 20 פחות 4 זה 16, 2/3 x ועוד 0 זה 2/3 x שווה ל-16. ועכשיו, מה שאני אעשה, אני אכפיל את שני אגפי המשוואה במספר ההפוך של 2/3. 2/3 כפול המספר ההפוך שלו, שזה 3 חלקי 2, שווה ל-1. ולכן אני מכפילה את זה. אז עכשיו, 2/3 כפול 3 חלקי 2 כפול x שווה ל-16 כפול 3 חלקי 2. שימו לב, כפול 3 חלקי 2 בשני האגפים. 2/3 כפול 3 חלקי 2 זה 1, 1 כפול x זה x, ופה 16 כפול 3 חלקי 2, אנחנו יכולים לצמצם את ה-2 ואת ה-16, ופה נשאר לנו 8 כפול 3. 8 כפול 3 זה 24, אז x שווה ל-24. אחיה של מאי בין 24 שנים. זאת התשובה, וזה סוף השיעור, ואני מקווה שזה ברור.